שלום לכולם. פרשת השבוע היא פרשת במדבר. ופרשת במדבר בדרך כלל נקראת לפני חג השבועות, כמו אכן השנה. פרשת במדבר תהיה בשבת, וחג השבועות יחול ביום שלישי. הנושא שנדבר עליו קשור לשני הדברים, הן לפרשת במדבר והן לחג השבועות. אני אציין בתחילה שכשאנחנו רואים או מסתכלים על עם ישראל, אז אחד מהדברים המיוחדים שהם ייחודיים לעם ישראל זה אלה שלושת העובדות הבאות. עם ישראל נוצר כעם, כמו שנאמר לאברהם אבינו, בארץ לא להם, לא בארץ ישראל, למרות שארץ ישראל הובטחה לאברהם אבינו, אבל העם נוצר במצרים. הזכרנו את זה הרבה פעמים, שלמצרים ירדה משפחת יעקב המורחבת, ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, וממצרים יצא עם ישראל. אז זה דבר אחד. זאת אומרת, עצם היווצרות העם הייתה בארץ מצרים. הדבר השני, העובדה השנייה, זה שהתורה, שהיא בעצם התוכן של עם ישראל, יצאנו כדי להגיע להר סיני, והוציאך את העם ממצרים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה. התורה ניתנת בארץ, לא בארץ ישראל, אלא במדבר. התורה ניתנת במדבר. ויבוא מדבר סיני, ויחם שם ישראל נגד ההר, התורה ניתנת במדבר. את מצוות התורה, רוב מצוות התורה, או רבות ממצוות התורה, יותר נכון, האופן האידיאלי ביותר זה לקיים בארץ ישראל. יש מצוות שתלויות בארץ ממש, שאי אפשר לקיים אותן בשום מקום אחר. וצריך לשים לב לשלושת העובדות האלה. א', שהעם נוצר במצרים, התורה, שזה המשמעות, או התוכן הפנימי של העם, ניתנה במדבר, ולאחר מכן העם נכנס לארץ. והדבר הזה טעון הבנה. כלומר, אם נבין את זה, נבין דבר מאוד גדול. השאלה כמובן היא, למה הקדוש ברוך הוא בחר, מבין כל המקומות בעולם, לתת את התורה דווקא בהר סיני, דווקא במדבר סיני, לא בארץ ישראל ולא במקום אחר. הדבר הזה הוא לא דבר של מה בכך. אז ננסה טיפה להעמיק בעניין הזה היום, להבין את הסוגיה הזאת של למה הקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל במדבר סיני. בפסוק שפותח את הפרשה שלנו כתוב, וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד באחר לחודש השני בשנה השנית לצאת מארץ מצרים לאמור. וכאן הוא מצווה אותו על מניעתם של בני ישראל, על ההכנה למסע במדבר עם הדגלים, אבל השם של הפרשה והשם של הספר הוא ספר במדבר. נראה בהמשך את המדרש על העניין הזה של הפסוק הזה במדבר סיני. החשיבות של המדבר, כלומר, האופן שבו הקדוש ברוך הוא בחר, כמו שאמרנו, לתת את התורה במדבר, ובעצם עשה את עם ישראל לעם במדבר, מופיע גם בסוף התורה, בספר דברים, פרשת האזינו, פרק ל"ב כתוב כך, כי חלק השם עמו יעקב חבל נחלתו. חלק השם עמו, הוא מדבר על עם ישראל, על חבל נחלתו, אנחנו נחלת השם. איפה זה נהיה? איפה זה נהיה? נהיינו לחלק השם, ויעקב חבל נחלתו. ימצאהו בארץ מדבר, ובתוהו ילל ישימון. ימצאהו בארץ מדבר. זאת אומרת, יש פה חשיבות, אנחנו רואים לעובדה, שעם ישראל, הקדוש ברוך הוא היה מצוי לו, מתגלה אליו, בארץ מדבר. מדבר זה מקום של תוהו. מקום שאין בו יישוב של בני אדם ואין בו יכולת קיום. לא מקום זרע ותאנה וגפן ורימון.
זה מקום של תוהו, אין שם חיים, אין שם צמחים, אין שם כלום. ומכאן גם מילה ישימון, ישימון זה מלשון שממה, שממה, ושמה מצא השם את עמו. ימצאו בארץ מדבר. אז כאמור, ימצאו זה גם שהקדוש ברוך הוא היה מצוי לנו, וגם שהוא מצא אותנו כביכול, או עשה אותנו למה שאנחנו בארץ מדבר. במקום נוסף אנחנו נמצא את זה בנבואת ירמיהו, בפרק למד א', כה אמר השם, מצא חן במדבר, עם שרידי חרב, הלוך להרגיעו ישראל. זה הפסוק הפותח של פרק למד א', ושוב, מה נמצא במדבר? חן. חן. חן זה חנינה, זה חינם, זה חנייה, הדברים האלה קשורים, אבל מצא חן במדבר. ומדובר על עם, עם שרידי חרב, כלומר אלה שנמלטו מחרב פרעה, מגזרות פרעה. כה אמר השם מצא חן במדבר, שוב אנחנו רואים את ההדגשה כאן, ובמקום הרבה יותר פנטסטי, זה נמצא בירמיהו בתחילת הספר, בפרק ב'. וידבר השם אליי לאמור, הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. המדבר זה ארץ לא זרועה, והקדוש ברוך הוא אומר, אני תמיד אזכור, הקדוש ברוך הוא אומר את זה לירמיהו, בזמן מאוד קשה ביחסים בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, ממש לפני החורבן, לפני שמידת הדין טבעה וקיבלה את הצורך להעניש את העם על כך שהוא לא שמר את מצוות התורה. ואותו נביא ירמיהו שניבא את נבואות החורבן וראה את החורבן, מקבל פה נבואה שאומרת שעניין חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, בהתחלת הרומן הזה במרכאות, בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, העובדה שהלכת אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. אז זהו, את עניין המדבר צריך להבין, זה לא היה סתם עניין טכני, יש פה עניין מהותי, ו... ניכנס אולי לתוך העניין המהותי הזה מהפסוק, פסוק נוסף בתנ״ך בשיר השירים. שיר השירים כבר הזכרנו הרבה פעמים, מי ששומע את השיעורים, שומע את זה בתקופה האחרונה הרבה מאוד. שיר השירים מבטא את הקשר בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. ובשיר השירים יש פסוק שמדבר על המדבר. הנה. מי זאת עולה מן המדבר, כתימרות אשן, מקוטרת מור ולבנה, ולבונה מכל אבקת רוחל. אז הפסוק הזה מתאר את עם ישראל, שעולה מן המדבר. אומות העולם, לפי ההקשרים השונים, אז הפסוק הזה נאמר לידי אומות העולם, שהם מתפעלים או משתוממים מהעניין הזה של מי זאת, עולה מן המדבר, כנסת ישראל, עם ישראל, עולה מן המדבר כתמרות אשן, מקוטרת מור ולבונה מכל אבקת רוחל. אז יש את הפשט של הפסוק הזה, לא את הפשט, כי השיר השירים כולו הוא משל, אבל בואו נראה רגע את המדרש על הפסוק הזה. מי זאת עולה מן המדבר? וכאן יש את הכניסה לנושא שאותו אנחנו רוצים לבאר. מדרש רב, השיר השירים על הפסוק הזה. מי זאת עולה מן המדבר? עילויה מן המדבר. המדבר נותן אפשרות עלייה, או יותר נכון, העלייה אפשרית רק מן המדבר. עילויו של עם ישראל נובע מעובדת המדבר, מזה שהיינו במדבר. ממשיך המדרש, תורה מן המדבר. הוא מדבר פה עכשיו על כל הדברים שהם עילוי, שהם עלייה. עלייה מעבר לדברים הרגילים שישנם במציאות הטבעית. אז הנה הדברים. תורה מן המדבר, משכן מן המדבר, סנהדרין מן המדבר, כהונה מן המדבר, לוויה מן המדבר, מלכות מן המדבר. מלכות למה הוא מתכוון? שנאמר, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. הדבר הזה מגיע מן המדבר. וכל מתנות טובות שנתן הקדוש ברוך הוא לישראל מן המדבר. הווי, ועכשיו הוא חוזר להסביר את הפסוק, מי זאת עולה מן המדבר? כל העילויים, כל השדרוגים,
של עם ישראל מעבר לאומות העולם מגיעים מהעובדה שעם ישראל היה במדבר. המדבר נותן את אפשרות העילוי. מי זאת עולה מן המדבר? אני רוצה להראות רגע את דבריו של המהר"ל בהסברת העניין הזה, מה העניין של המדבר. המהר"ל מתייחס לפסוק בספר שמות, תחילת ספר שמות, משה רבנו. אז כך כתוב בשמות פרק ג' פסוק א', ומשה היה רואה את צאן יתרו חותנו, כהן מדיין, וינהג את הצאן אחר המדבר, ויבוא אל הר האלוהים חורב. אז כאן מדובר עוד לפני יציאת מצרים בכלל. משה עדיין רואה צאן, הוא רואה צאנו של יתרו חותנו, וכתוב שמשה וינהג את הצאן אחר המדבר. הוא לוקח את הצאן ומושך אותו למקום שנמצא אחרי המדבר. כי במדבר עצמו אין מקום לצאן, אין שם אחו, אין שם מקום של צמחים, עשבים שהצאן יכול. אז הוא לוקח אותו אחר המדבר. וינהג את הצאן אחר המדבר, ואז הוא מגיע בעצמו אל הר האלוהים חורבה. חורב הר סיני. זה עוד לפני יציאת מצרים. מסביר המהר"ל בספר גבורות השם בפרק כ"ב, אלה דברים מהותיים מאוד, בואו נראה. וינהג את הצאן אחר המדבר. הוא מצטט פה את המדרש. אמר רבי יהושע, למה היה רודף למדבר? לפי שראה ישראל נתעלו מן המדבר, שנאמר, מי זאת עולה מן המדבר? לכן הוא הנהיג את הצאן. עכשיו צריך להבין, ברובד הדרש, או אפילו במשלים שהביאו הנביאים, אז עם ישראל משוי לצאן. ואתם צוני צאן מראיתי אדם אתם, הקדוש ברוך הוא אומר על עם ישראל. ומשה רבנו היה הרועה הנאמן של הצאן. ולכן מה שכתוב כאן זה שכשהוא מנהג את הצאן אחר המדבר, עוד לפני יציאת מצרים, יש פה איזו הסתכלות, איזה ויז'ן, איזה חזון. הוא רואה שהצאן, עכשיו זה הצאן, דיינו הכבשים והעיזים ויתר הדברים שהוא ראה שם, אבל בפנימיות של זה, זה מדבר על עם ישראל. אמר רבי יהושע, למה היה רודף למדבר? למה הוא כיוון לשם? למה הוא לקח את הצאן למדבר? לפי שראה ישראל נתעלו מן המדבר, שנאמר, מי זאת עולה מן המדבר? שהיה להם במדבר מן, סלב, באר, והתורה, והמשכן, והשכינה, והכהונה, והמלכות, והנני כבוד. עכשיו מבאר המהר"ל, בארוזה, כי לכך חפץ הקדוש ברוך הוא שיהיה תחילת הדיבור עם משה במדבר. כאן הוא מתייחס רגע לעניין של משה, הרי הקדוש ברוך הוא נגלה למשה בפעם הראשונה במדבר, בהר חורב. לכך חפץ הקדוש ברוך הוא שיהיה התחלת הדיבור עם משה במדבר, אחר שתראה שכל החשיבות נטלו ישראל במדבר. זה שהקדוש ברוך הוא נטל אותנו, ימצאהו בארץ מדבר, כי חלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו, כל זה מגיע מן המדבר. עכשיו הוא מסביר, ואשר תרצה להשכיל, תדע הטעם. כלומר, אני רוצה עכשיו לנסות להבין את העניין הזה של חשיבות המדבר. הוא אומר כך, ואשר תרצה להשכיל תדעתם שכל דבר צריך למקום מיוחד. אין לך דבר שאין לו מקום. וכל דבר יש לו את המקום המיוחד, הספציפי שלו. מה זה אומר? שהחשיבות של בני ישראל בכלל, לא רק מתן תורה, כל יתר הדברים שהוזכרו כאן, וגם הדיבור למשה רבנו שאמור, שמתמנה במדבר להיות מנהיגם של עם ישראל, זה שמוציא אותם ממצרים, זה שבאמצעותו תינתן התורה. אז כל זה קורה במדבר, וזה לא דבר של מה בכך. כי כל דבר צריך למקום מיוחד. עכשיו הוא מסביר, מה היתרון של המדבר על פני מקום מיושב? וכאשר היישוב הוא עומד לדברים הגשמיים שהם ראויים להיותם ביישוב, לכך לא יהיו בו הדברים הרוחניים. מקום יישוב הוא מקום שבני אדם נמצאים בו. ושוב, בני אדם נמצאים שמה ומתקיימים שמה
ברמה הגשמית. ולכן יש להם את כל הדברים ביישוב שאין במדבר, שמאפשרים את הקיום הגשמי שלהם. יוצא אם כן, שהיישוב הוא מקום העניינים הגשמיים. ולכן הוא אומר, לא יהיו בו הדברים הרוחניים, כמו התורה והמשכן והשכינה, כהונה, מלכות, מלכות הכוונה עם ישראל, ואתם תהיו לי גם ממלכת כהנים וגוי קדוש, שזה עניין החשיבות, וענני כבוד והמן, שהרי אין המן מהדברים הטבעיים. הוא נותן פה דוגמה, כן? כל אחד מהדברים האלה הוא רוחני, הוא לא דבר טבעי. מן היה ייחודי לחלוטין רק בתקופה היא של 40 השנה במדבר, וכתוב שלא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. אבל במציאות הרגילה הטבעית, המוציא לחם מן הארץ, המן, הנני ממתיר לכם לחם מן השמיים, זה דבר לא טבעי. שהרי אין המן מדברים הטבעיים, והיישוב הוא מיוחד אל הדברים הטבעיים. וכן הבאר, הבאר שהלכה איתם במדבר, וכן הבאר הוא ברכה שאינה טבעית, להיות הבאר הולך עמהם בכל מקום. וכן הסלב, לא היה זה בא בטבע להיות נופל על, על מחניהם כדרך יום כה וכדרך יום כה. ומפני שאין זה דבר טבעי כלל, לא היה זה ביישוב המיוחד לטבע. היישוב, מקום יישוב בעולם, הוא מקום שיושבים בו בני אדם, והוא מיוחד לדברים טבעיים. עכשיו הוא מסביר, שאי אפשר שיעמדו יחד הדברים הטבעיים והדברים אשר אינם טבעיים. שאין מקום אחד מיוחד לשני דברים מחולקים. הואיל, ודברים טבעיים ודברים על-טבעיים, הם תרתי דסתרי, הם שני דברים שבמהותם סותרים זה את זה, לכן לא ייתכן שהם יהיו במקום אחד. לא ייתכן שבמקום אחד יהיה גם את זה וגם את זה, כי אין לך דבר שאין לו מקום, וכל מקום מיוחד לדבר הספציפי שהוא בו. ולפיכך, לא היו כל אלו המתנות, כל השדרוגים האלה, כלומר העילויים האלה, לא היו כל אלו המתנות ביישוב שהוא מקום הטבעי. וכל שכן, שכאשר תבין כי הם הפכים ביחד הדברים הטבעיים והדברים אשר אינם טבעיים, הם הפכים. וכמו שמתנגד השכל לחומר בעבור שזה שכלי וזה כולו חומרי, כך יתנגד הרוחני לגשמי. בעבור שהרוחניות הוא כולו צורה נבדלת בלבד, מופשטת מן החומר, והחומר אין בו צורה. לפיכך, כאשר היישוב הוא מוכן לדברים הטבעיים הגשמיים, אין ראוי אל הדברים הנבדלים, נבדלים מחומר. ולכך, היו ישראל מתעלים להיות עליונים על הכל, ומתנחה השם אלוקיך עליון על כל גויי הארץ, ולהיות להם מעלה נבדלת במדבר דווקא, לפי שהוא מקום ראוי להתעלות אל המעלה הנבדלת. וזהו שנאמר בשיר השירים, מי זאת עולה מן המדבר. אז אם נסכם את דבריו של המהר"ל, מה שהוא אומר פה בעצם, זה שאין מקום לדברים עליונים במקומות יישוב של בני אדם. כי מקומות היישוב של בני אדם הם בשביל דברים טבעיים. והרוחני מתנגד לגשמי, הגשמי מתנגד לרוחני, ואין לך דבר שאין לו מקום, ולכן לא יכול להיות שבמקום אחד יינתנו הדברים. יהיו שני הדברים, הגשמי והרוחני. ולכן, הואיל והקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו תורה, ובאמצעות התורה לעשות אותנו לנבדלים ועליונים מכל גוי הארץ, כי כל גוי הארץ יש להם חוקים שהם המציאו לעצמם. והחוקים שלנו הם חוקי האלוקים. זה תורת השם. אז אי אפשר לתת אותה בשום מקום, אלא במדבר. כי המדבר הוא כאילו האנטיתזה של החומר, כי החומר לא מתקיים במדבר. החומר הטבעי לא מתקיים במדבר. הדברים הטבעיים, צמחים, בעלי חיים, בני אדם וכל יתר הצרכים שלהם. אוקיי. המהר"ל מתייחס לעניין הזה גם בתפארת ישראל בפרק ו', והוא אומר כמעט את אותם דברים שהוא אומר שם בקטע שראינו קודם לכם בגבורות השם. בואו נראה מה הוא אומר בתפארת ישראל. המדבר
מפני שאין בו דבר חומרי, שהרי אין בו מציאות חומרי ואין דרים בו הנבראים החומריים, רק הוא שממה וצייה, ומפני זה היה שמחה אל המדבר. יש פסוק בישעיהו, יסוסו מדבר וצייה. יסוסום זה מלשון לסוס, לשמוח. אז המדרש, הוא מביא שם, לפני, אני אגיד לכם את המדרש הזה בעל פה, המדרש מביא שמשל למלך, שהיה, הגיע למקום. אז הוא הגיע למקום, יישוב, נרתעו ממנו בני המדינה, מכיוון שהם אומרים, או, עכשיו הוא יבוא עם חוקים אחרים, אנחנו רוצים להסתדר, להישאר במסגרת אזור הנוחות שלנו, ולכן הם נרתעו ממנו, ברחו ממנו. וכשהוא הגיע למקום שומם, מדבר, הם שמחו לקראתו, כי אין, במדבר אין שום דבר, אין לו במדבר שום דבר מצד עצמו, שהוא אזור הנוחות שלו, שעכשיו כשהמלך מגיע, זה מאיים על מה שיש, כי אין, כי אין. ולכן, כשהמלך הגיע אל המדבר, או אל מקום שממה, סמכו לקראתו. כך כתוב שם במדבר, במדרש לפני זה. בכל מקרה, זה מה שהוא אומר כאן. ומפני זה היה שמחה אל המדבר, כי הנמצאים משתוקקים אל העילה מצד עצמם, כאשר אין להם המונע החומרי. וכאן הוא אומר דבר מאוד עמוק. בואו נראה. סיבת המציאות, זה נקרא עילה. עילה זה סיבה. סיבת המציאות זה ריבונו של עולם. עכשיו, הקדוש ברוך הוא ברא את כל הנבראים בעולם. ובאופן עקרוני, הנבראים שהם התוצר של הסיבה, של העילה, צריכים להיות משתוקקים אל העילה. כי משם הם הגיעו. הסיבה היא סיבת התוצאה, ולכן התוצאה צריכה לשאוף להתחבר אל הסיבה. אלא מה? שמכיוון שהקדוש ברוך הוא רוחני, הוא לא גוף אלא דמות הגוף, והוא ברא נבראים חומריים, אז מצד העובדה שהם תוצאה של הסיבה, הם היו צריכים להשתוקק להתחבר אליו. אבל מכיוון שהם חומריים והוא רוחני, אז הם לא משתוקקים. הם רוצים, כמו שאמרנו, להישאר באזור הנוחות שלהם. אבל מה שהוא אומר פה זה כלל. הנמצאים אמורים להיות משתוקקים אל העילה מצד עצמם, כאשר אין להם המונע החומרי. כי החומר הוא המניעה, הוא המחסום. ובשביל כך ניתנה התורה שהיא השכל הגמור במדבר. כי המדבר משולל מן הדברים החומריים. בעבור שלא נמצא בו הדברים הגשמיים, הנה המקום המיוחד לתורה הוא המדבר. אז זהו, כאן הוא מסביר את העניין הזה של למה התורה ניתנה במדבר. כי התורה זה השכל הגמור. למה הוא מתכוון? מה פירוש הביטוי הזה? הוא משתמש בו בהרבה מאוד מקומות, המהר"ל. השכל הגמור, השכל הגמור זה לא השכל האנושי. השכל האנושי הוא שכל נגוע, הוא שכל משוחד, הוא שכל שיש בו אינטרסים. השכל הגמור זאת האמת המוחלטת כמו שהיא. שזה בעצם הרוחניות האבסולוטית. שזה רצון השם, שזה התורה. עכשיו, התורה היא רצון השם וזה השכל הגמור. והשכל הגמור לא יכול לחול במקום שיש שכל אחר. כי השכל האחר עם האינטרסים שלו מתנגד לשכל הגמור. ולכן המקום שבו התורה, שהיא השכל הגמור, יכלה להינתן בעולם הזה, זה רק במציאות מדברית. כלומר, ברעיון של עניין המדבר, שהוא משולל מן הדברים הגשמיים. ועכשיו בואו נראה את הפסוק, את המדרש שאמרתי לכם בהתחלה על הפסוק בפרשה שלנו. וידבר השם אל משה במדבר סיני. אז במדרש רבה על הפסוק הזה כתוב כך. למה במדבר סיני? בעצם שאלת השאלה שאנחנו מנסים לדון בה עכשיו. למה דווקא במדבר סיני ניתנה התורה? השם מדבר גם אל משה וגם את עשרת הדיברות. זה ניתן בסיני. למה? למה במדבר סיני שואל המדרש? והוא מסביר, מכאן שאלו חכמים בשלושה דברים ניתנה התורה. באש ובמים ובמדבר. אז כאן חוץ מהמדבר מוזכרים עוד שני דברים. אש ומים. נראה.
באש מניין, שנאמר, והר סיני אשן כולו מפני אשר ירד עליו השם באש. אכן, זה התיאור במעמד הר סיני, פרשת יתרו. ירד השם עליו באש. ובמים מניין, איפה מוזכרים מים? תסתכל, פרשת יתרו לא נראה כל כך מים, למרות שמוזכר שם שהיו עננים, ענן כבד, אבל זה מפורש בשירת דבורה. בספר שופטים, ובמים מניין, שנאמר, השם בצדך מסעיר וכולי, גם שמיים נטפו, גם עבים נטפו מים. אז אותם עבים, אותו ענן כבד על ההר, נטף מים בזמן נתינת התורה. ובמדבר, מניין, שנאמר, וידבר השם אל משה במדבר סיני. אז יש פה שלושה דברים שבהם, באמצעותם, המקום, והאש והמים. המקום זה המדבר, האש והמים, באמצעותם ניתנה התורה. דבר אחר, נוסיף המדרש שמה, וידבר השם למשה במדבר סיני, אלא כל מי שעושה עצמו כמדבר הפקר, כל מי שאינו עושה עצמו כמדבר הפקר, אינו יכול לקנות את החוכמה והתורה, לכך נאמר במדבר סיני. וכאן יש אספקט נוסף של עניין המדבר, ההפקר. מדבר זה לא מקום שיש לו אדון, בתקופה הקדומה לפחות. עמים שלטו או היה להם טריטוריה. הטריטוריה כללה ערים, כפרים, אבל לא מדבר. המדבר היה מקום שהוא לא, כאילו, לא שייך לאף אחד. הוא לא שייך לאיזה עם מסוים, למדינה מסוימת. כי מי רוצה מדבר? המדבר הוא לא נותן לך שום דבר. הוא מקום שומם. אז המדבר, אם כן, הוא הפקר. הוא לא בבעלות של מישהו מסוים. מה שהמדרש כאן אומר, זה שהמקום נבחר לא רק, כמו שהמהר"ל שראינו קודם לכן מדגיש בהקשר למדרש אחר, שהמדבר הוא לא מקום של דברים גשמיים. כאן המדרש מדבר על עם ישראל, על מקבלי התורה. ובואו נשים לב לכמה דברים. גם משה רבנו, גם הר סיני, וגם עם ישראל. על משה רבנו כתוב, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם. מה זה ענב מאוד? שהוא לא מחזיק מעצמו. הוא לא בעל גאווה, ולכן זה נאמר אגב בהקשר שאהרון ומרים דיברו עליו, והוא לא לקח את זה ללב. כתוב שם, ואיש משה ענב מאוד. ענב מאוד זאת אומרת, אדם שאין לו אגו, אין לו גאווה, ולכן הקדוש ברוך הוא בחר בו לתת את התורה. הוא הדין הר סיני. הר סיני, הוא איננו מן הערים המרשימים בעולם. יש הרים מוכרים ומפורסמים שהם גדולים, עוצמתיים וכולי. הר סיני הוא הר נמוך, הוא לא הר גבוה. והוא הר, זה ההר שעליו הקדוש ברוך הוא בחר לתת את התורה. מה זה אומר? וכאן שוב, יש דבר קצת עמוק. במתן תורה יש שני דברים, את הנתינה מצד הנותן ואת הקבלה מצד המקבל. אדם לא יכול לקבל, אלא אם כן הוא מתבטל כלפי הנותן. אם הוא לא מתבטל כלפי הנותן, הוא לא יקבל. הוא לא יקבל. כלומר, ברגע שאני מוכן לקבל, זאת אומרת שאני מבין שאני צריך את הדבר שנותנים לי, ואני לא יכול, הוא לא קיים אצלי, ואני צריך לקבל אותו. אז כשאני מקבל, אני צריך לבטל את עצמי, לפחות בעניין שאותו אני רוצה לקבל, כלפי הנותן כדי לאפשר את הנתינה. זה היה משה שהתבטל, ואנחנו מה כי תלינו עלינו, והאיש משה ענב מאוד, וזה היה הר סיני, וכאן המדרש מדבר על מקבלי התורה, לא רק עם ישראל אז באותו זמן, אלא לדורות. וזה מה שאומר כאן. כל מי שאינו עושה עצמו כמדבר הפקר, אינו יכול לקנות את החוכמה ואת התורה.
נראה בהמשך עוד מקומות שבהם הדברים האלה נלמדים לגבי המצב של גאווה וענווה. כל מי שאינו עושה עצמו הפקר כמדבר, הכוונה היא שכולם דורכים עליו, והוא לא, אין, לא מתעוררת לו בעיה עם האגו בעניין הזה. הוא הפקר כמדבר, זאת אומרת, כמו שהמדבר הוא לא מקום שמישהו יכול לקבוע עליו בעלות, אז הוא עושה את עצמו הפקר כמדבר, שכולם יכולים להגיד מה שהם רוצים, והוא לא מגיב לזה, כי הוא ענב, כי הוא מקבל. אז זה הדרך לקבל. הקבלה היא התבטלות בפני הנתינה, בפני הנותן ובפני המתנה. וזו הייתה המשמעות של מתן תורה. מתן תורה זה קבלה שמחייבת התבטלות. נראה את זה בעוד כמה מקומות בתלמוד, מסכת עירובין, דף נ"ד, על פסוק, אגב, שנמצא בפרשת חוקת, בספר במדבר, נראה אותו עוד מעט. אתם יודעים, אולי רגע נדלג לשם, נראה רגע, הנה זה. אחרי זה נחזור לשם. סוף המסע של 40 שנה במדבר, באר מרים, אחרי פטירתה של מרים, כבר לא קיימת, ואז משה ואהרון מחזירים את הבאר. כל זה מבואר שם בפרשת חוקת. ומיד אחרי שמחזירים את הבאר, יש שירה שנקראת שירת הבאר. מה כתוב בשירת הבאר? נראה, ספר במדבר, פרשת חוקת פרק א'. אז ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי באר ענו לה. באר חפרו השרים, קראו הנדיבי העם, במחוקק במשענותם, וממדבר מתנה. אז יש פה שירה, שבפרשת חוקת, בשנים שעברו, ביארנו את השירה הזאת, וחשוב, מי שרוצה, יכול שם לקבל הרחבה על הדברים. אני מתוך השיר רוצה לקחת כמה משפטים. באר חפרו השרים, קראו הנדיבי העם, במחוקק במשענותם, ועכשיו, וממדבר מתנה. וממתנה נחליאל, ומנחליאל במות. ומבמות, הגיא אשר בשדה מואב, ראש הפסגה, ונשקף על פני שמעון. זה החלק האחרון של השיר פה. וממדבר מתנה. אומרת על זה הגמרא, מה זה וממדבר מתנה? אמר רב מתנה, מה ידכתיבו ממדבר מתנה? אם משים אדם עצמו כמדבר זה, שהכל דשין בו, כמו שראינו במדרשים הקודמים, תלמודו מתקיים בידו. ואם לאו, אין תלמודו מתקיים בידו. למידת התורה היא לא רק עניין של ידע, אלא השאלה היא עד כמה התורה מתקיימת בידו של הלומד. מתקיימת בידו, הכוונה היא לא רק בדעתו, אלא גם בפועל, בידו. אז אם אדם שם את עצמו כמדבר, דהיינו, התנאי לקבלת תורה ולהיות ולשייכות לתורה זה התבטלות, כמו שדיברנו. כמדבר זה שהכל דשים בו, אז תלמודו מתקיים בידו. ואם לאו, אין תלמודו מתקיים בידו. זה גמרא בעירובין נ"ד. גמרא בעירובין, סליחה, בנדרים, פרק בדף נ"ה אומרת כך, מתייחסת לשירה, שירת הבאר בפרשת חוקת, וכתוב כך, מהי דכתיב? וממדבר מתנה וממתנה נחליאל ומנחליאל במות. נכון? זה מילים ככה פיוטיות מדי, אבל יש מאחורי משמעות. אז מה הכוונה? אז אחד מן האמוראים רצה להבין את זה, הוא שאל מה הכוונה בדבר, ואמרו לו כך, אמר לי, כיוון שעושה אדם עצמו כמדבר, שהוא מופקר לכל, תורה ניתנת לו במתנה. ניתנת לו במתנה, שנאמר לו במדבר מתנה. כי כמו שאמרתי, תורה זה לא רק ידע. זה אפשרי בכל לימוד של כל נושא בעולם. תורה זה נכס שאמור להיות משולב בתוך האדם. אז הדבר הזה הוא ניתן במתנה. הקדוש ברוך הוא נתן התורה, נתן את התורה בהר סיני. אנחנו מברכים כל הזמן כשאנחנו קוראים בתורה, ברוך אתה השם נותן התורה. זאת אומרת, זה לא רק נתן, אלא נותן כל הזמן. ושייכות אמיתית לתורה היא לא בידי האדם. היא מתנה גמורה.
היא מתנה גמורה מהקדוש ברוך. אז כדי לזכות למתנה הזאת צריך התבטלות. התבטלות. כיוון שעשה אדם את עצמו כמדבר שהוא מופקר לכל תורה, ניתנת לו במתנה. שנאמר הוא במדבר מתנה. וכיוון שניתנה לו במתנה, נחלו אל. שנאמר הוא ממתנה נחלי אל. מה זה נחלו אל? הוא נהיה נחלת השם, כמו שאמרנו, כחלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו. וכיוון שנחלו אל, עולה לגדולה. זה העניין של העולם מן המדבר. כי נבין עוד פעם, אנחנו מקבלים משהו ממציאות עליונה. התורה היא לא שייכת לעולם הגשמי. התורה מגיעה מהמציאות העליונה. וכשאנחנו מקבלים את התורה, אנחנו משתדרגים. אנחנו עולים מדרגה. וממתנה נחלי אל. וכיוון שנחלו אל, עולה לגדולה. שנאמר ומנחלי אל, במות. במות זה במה. במה זה תמיד מקום יותר גבוה מהרצפה הסטנדרטית. נכון? במה זה מקום גבוה. ומנחלי אל במות, ברגע שהאדם זכה לתורה, על ידי זה שהוא היה ענב, הקדוש ברוך הוא נחלו, הוא נהיה נחלת השם, וממילא הוא עולה לגדולה, הוא עולה לבמה, הוא מנחלי אל במות. עכשיו, יש סכנה. יש סכנה, אמרנו, כדי שאדם יזכה לתורה, הוא צריך לבטל את עצמו. הבעיה היא שכשהוא מבטל את עצמו, הוא מקבל תורה, והתורה נותנת לו מעלה עצומה. וכאן הוא צריך להיזהר. שהוא לא יתגאה כתוצאה מזה שהוא הגיע למדרגה הגבוהה הזאת. וכיוון שנחלו אל עולה לגדולה, שנאמר ומנחלי אל לבמות, ואם יגביע את עצמו, אז הקדוש ברוך הוא משפילו, שנאמר ומבמות הגי. זאת אומרת, לפעמים אדם עשה את כל הדרך בצורה הכי נכונה כדי להגיע אל המדרגה, אל המעלה. אבל אחרי שהוא הגיע למעלה, הוא כבר רואה את ההבדל בינו לבין האחרים. מדברים פה למשל על עם ישראל ביחס לאומות העולם. אבל גם על האינדיבידואל. הלומד תורה ומגיע למדרגה ולמעלה רוחנית גבוהה. אז כאן יכולה להיות סכנה. ואם יגביע את עצמו, הקדוש ברוך הוא משפילו. צריך לדעת שמהבמה יש אפשרות לרדת חזרה לגיא. אז זה אם. אז כדאי, לא. אבל צריך לדעת שזה לא, זה דבר שצריך לקחת אותו בחשבון כאפשרות סבירה שיכול לקרות ולעדוף את זה. בסדר? את העניין של הגאווה המתקבלת כתוצאה מהמדרגה או המעלה. האור החיים הקדוש מדבר על העניין הזה שוב, שהזכרנו מפרשת חוקת, ואומרו הוא ממדבר מתנה, פירוש, מה שזכו נוחלי התורה, עם ישראל שקיבל את התורה, לא זכו אלא לצד שהיו מחשיבים עצמם כמדבר. וכמו שפרשנו בפסוק, ויחנו במדבר. שהתורה אינה נקנית, אלא באמצעות הענבה והשפלות. ואומרו, שפלות הכוונה היא שאדם מרגיש את עצמו שפל, לא מלשון, לא ברמה הנגטיבית, אלא הוא לא גבוה, הוא לא בעל גאווה. ואומרו ממתנה נחליאל, שבאמצעות התורה שניתנה לנו, נחל אותנו האל. דכתיב יעקב חבל נחלתו. גם ירצה לומר, שנחלנו אל, להיות מיוחד לנו לאלוה. דכתיב, כי יעקב בחר לו יה. הקדוש ברוך הוא בחר את יעקב. גם שכן בתוכנו, ועזב המדור העליון. אז כל זה העילוי. שיוצא מקבלת התורה, והיא צריכה להינתן רק במקום של מדבר. אבל יש השלכות מאוד מרתקות נוספות לכל הדבר הזה של קבלת התורה במדבר. וזה הייחודיות של עם ישראל. כמו שאמרתי, אם אנחנו מסתכלים על התחלת הדרך של עם ישראל, נוכל לראות שלושה דברים משונים, שונים. זה לא קרה אצל אף עם בעולם. אני אחזור עוד פעם לשלושת הדברים. העם נוצר לא בארצו, זה לא הדרך, בדרך כלל עמים, איך נוצר עם? קבוצה של אנשים שחיים במקום מסוים, לאט לאט יוצרים חברה ומנטליות ושפה וכולי, ובתוך המקום שבו הם נמצאים, שמה מתייסד העם. העם מתייסד בטריטוריה, שהיא המקום שמצליח אותו. זה לא מה שקרה עם עם ישראל. ולא במקרה.
הקדוש ברוך הוא כבר הבטיח את ארץ כנען לאברהם, יצחק ויעקב. אבל בברית בין הבתרים הוא אומר לו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ושם הם יהיו לעם. אז זה דבר אחד. הדבר השני, מה עושה את צורת החיים של העם? מחוקקים, פילוסופים, סופרים, מתוך העם, שברבות הזמן מגבשים פילוסופיה, אידיאולוגיה, ובעצם זה מה שהעם, כאילו, זה הרעיון מאחורי העם הספציפי הזה. אצלנו זה לא קרה כך פעמיים. א', לא פילוסופים יהודים המציאו את היהדות, אלא הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, שהיא בעצם התוכן של עם ישראל. וזה גם לא ניתן לנו בארצנו. למה התורה לא ניתנה בארץ ישראל? התורה ניתנה במדבר. במדבר. אחרי שקיבלנו את התורה, אז יש עם כבר שיצא ממצרים, יש כבר את הרעיון היהודי, את הרעיון התורני, ועכשיו, רק עכשיו, אחרי זה, אפשר להיכנס אל הטריטוריה, אל ארץ ישראל. אני רוצה לראות לכם איזה סיכום מעניין, שראיתי ואימצתי אותו כמו שהוא, אני יודע מי כתב אותו, חבר טוב מאוד שלי מארץ ישראל. והסיכום הזה פשוט ממצה את האפקטים שהיו לעניין קבלת התורה בהר סיני. תראו, הקדוש ברוך הוא בחר דווקא במדבר כמקום המתאים לתורה, למתן תורה. לעובדה זו קיימת משמעות המהווה כלל גדול בדרך להשגת התורה בכל דור ודור. דווקא המדבר הצחיח, בשל היותו חסר כל, הוא הרקע המתאים להשגת התורה. מדוע? רכוש ונכסים דורשים מטבעם הקצאת משאבים לשם שמירה וטיפול בהם. לעומת זאת, כלומר, כל עוד אדם עסוק ברכוש ובנכסים, אז אין לו זמן, הוא מתעסק כל הזמן בדברים האלה. זה לוקח לו את משאב הזמן, שזה המשאב הגדול ביותר. לעומת זאת, דברי תורה נקנים רק כאשר כל החושים וכל הכישרונות מכוונים עליהם. השתעבדות לחומריות ולרדיפה אחריה מונעת מדברי התורה להיקלט בלבבות. אמנם, האדם כבשר ודם חייב לעסוק גם במלאכה ובעסקי העולם הזה כדי להתפרנס ולהמשיך לחיות. אולם על גורם זה להיות תפל מבחינת סדר חשיבותו. התורה ניתנה במדבר, וכאן הוא מדבר על אספקט מאוד מרתק, מהעובדה שכינונו של עם ישראל לא היה בארצו, נבעו השלכות ששינו את פני ההיסטוריה היהודית, ואת היותה נבדלת מזו של כל שאר העמים. עמים שנוסדו תוך התקשרות לכברת ארץ מסוימת, בשעה שנותקו מארץ זו בעקבות גלות או גירוש, איבדו בהדרגה את מעמדם כעם. הגלות מקרקע המולדת השמיטה את הבסיס לקיומם ולגיבושם כקבוצה. תוך פרק זמן קצר, אחרי הגירוש או הגלות או הניתוק מהמולדת של העם, תוך פרק זמן קצר, יחסית, איבדו אותם עמים את זהותם העצמאית ונטמעו בקרב העמים שעליהם הוגלו. לא כן היה גורלו של עם ישראל. מלכתחילה צמיחתו לא הייתה על קרקע המולדת. ולכן גם אובדן מולדתו בגלות בית ראשון וגלות בית שני, גם אובדן מולדתו לא פגע בעובדת קיומו כעם. עם שהתחיל את דרכו בהיסטוריה ללא ארץ, מסוגל להמשיך להתקיים בלעדיה. לא שהגלות זה דבר אידיאלי, אבל הגלות זה עובדה, ואלמלא היה הדבר הזה שבו קיבלנו את התוכן ונהיינו לעם לא בארצנו, אז לא בטוח שהיינו מצליחים להחזיק מעמד את כל הגלות הארוכה הזאת, והראיה, פשוט יש קבוצות ביקורת של כל העמים האחרים, שכשגלו ממולדתם, הואיל וכל מהותם היה עצם הקרקע, ברגע שהם נותקו מן הקרקע, הם איבדו את הזהות. לכן, עם שהתחיל את דרכו בהיסטוריה ללא ארץ, מסוגל להמשיך להתקיים בלעדיה. התורה היא המולדת האמיתית של העם היהודי. התורה היא הקרקע שעליה הוא נולד. ומכאן נובע סוד קיומו הנצחי. למרות הגלויות הקשות שעברו עליו,
אנחנו נשארנו כעם, כי מה שנותן לנו את התוכן ואת המשמעות שלנו כעם זה התורה, והיא הייתה איתנו לאורך כל הדרך, גם כשלא היינו בארץ ישראל. זה סוד קיומו של עם ישראל. למרות הגלויות הקשות שעברו עליו, זהו אחד הלקחים המאלפים הנובעים ממתן תורה במדבר. אז זה לא הסיבה לדבר, אבל זה השלכה מאוד מרתקת, שהבסיס של העם היהודי הוא לא חבל ארץ, חשוב ככל שיהיה מולדת וכו'. כי אם זה היה כך, ברגע שהיינו מתנתקים מן המולדת, לכאורה היה קורה לנו מה שקרה ליתר העמים. זה לא קרה לנו, כי לפני שקיבלנו את הארץ, קיבלנו את התורה, וזה היה התוכן הפנימי של מציאותנו. רב שמשון רפאל הירש מתייחס גם כן באגרות צפון לעניין הזה, והוא אומר דבר מעניין, תראו. תורה ניתנה במדבר, כדי שלא יאמרו ישראל שהיא נוהגת רק בארץ ישראל ולא בחוץ לארץ. וכדי שלא ישימו דגש על ארץ מסוימת, כי התורה היא אוניברסלית, זאת אומרת, היא מתקיימת בכל מקום שבו עם ישראל נמצא בעולם. במדבר קיבל את התורה, ובכך היה לעם במדבר, בלא ארץ ובלא אחוזת אדמה, היה לגוף אשר נשמתו תורתו. התורה, מילוי הרצון האלוקי, הם לא אחוזת אדמתו ומטרתו. וזאת הסיבה שעם ישראל חי. הרי אחד הדברים הכי מדהימים, זה בעצם נס גמור. מי שרוצה לראות ניסים בימינו, שיקדיש פשוט לא הרבה זמן להבין כיצד, בגלל כל השאלות שאני אזכיר כאן עכשיו, עם ישראל לא היה צריך מזמן להתקיים. עם ישראל חי, זה הנס הכי מדהים בהיסטוריה, זה מראה את יד השם, את ההשגחה. במשך, מאז חורבן הבית השני, עד היום, במשך קרוב ל-1900 שנה, רוב עם ישראל, כמעט כל עם ישראל, היה מפוזר בכל קצוות התבל. לא בארץ ישראל, היה בכל מקום בעולם. אם היינו לוקחים מטוס, שלא היה קיים נגיד לפני 500 שנה, נכון? לא היו מטוסים. נגיד שהיה מטוס. היינו לוקחים מטוס ונוסעים לרחבי העולם. ובכל עיר היינו נוחתים, מחפשים יהודים, מבקשים מהם לעלות על המטוס. אז אני יודע מה, בואו נתחיל את המסע הזה מבבל, עיראק. היינו נוחתים בבגדד, לוקחים קבוצה של יהודים, מעלים אותם למטוס. נוסעים עוד קצת, מגיעים לאיראן, לוקחים כמה יהודים מפרס, מהקהילה הפרסית, מעלים אותם למטוס. אחרי זה היינו ממשיכים צפונה, לרוסיה. לוקחים יהודים, מעלים אותם למטוס, קבוצה לא גדולה, כן? וממשיכים לפולין, להונגריה, לגרמניה, לאנגליה, לצרפת, לאנגליה. לפני 500 שנה זה היה קצת אולי כמה יהודים בארצות הברית. טוב, אז המטוס היה נוסע גם לניו יורק ולוקח כמה יהודים מניו יורק, ואחרי זה לדרום אמריקה, ארגנטינה, ברזיל. ואחרי זה הוא היה חוזר למזרח התיכון, עובר דרך ספרד, מרוקו, אלג'יר, מצרים, בכל מקום כזה היו יהודים, לאורך 1900 השנה האחרונות. כשהם היו עולים למטוס, הם היו נסים לתקשר ביניהם, הם לא היו מצליחים לתקשר. הם מדברים בשפות זרות זו לזו. לא מבינים את השפה האחד של השני, שפת היומיום שלהם, לא מבינים. המנטליות שלהם שונה, כי הם כבר מאות שנים נמצאים שם. אפילו סוגי המאכלים שלהם שונים. אין להם היסטוריה משותפת, מאות שנים, אין להם היסטוריה משותפת. מה בכל זאת ייחד אותם כיהודים? אני אגיד לכם מה. במהלך הטיסה הגיע הזמן תפילת שחרית. כל היהודים הוציאו מהשקית את התפילין
והניחו תפילין, אותם תפילין. קריאת התורה, שני וחמישי, כן? קריאת התורה, נגיד שהיה להם ספר תורה במטוס, קוראים את אותה פרשה. כל היהודים, מכל המקומות האלה, בלי שיש קשר ביניהם במשך מאות שנים. היהודים האלה, כשירדו מהמטוס, ישמרו שבת, נגיד שנרכז אותם באיזשהו מקום אחד, ככה לצורך התרגיל, ישמרו את השבת, וכולם מכירים את כל דיני שבת, כל דיני מוקצה, וכל דיני הרלמת את אבות מלאכה. והם עושים את אותו דבר בדיוק. בלי שהם מבינים את השפה אחד של השני. קריאת התורה קוראים בשפה שאם אתה קצת מתאמץ, תוכל להבין גם איך התימנים קוראים. ותוכל להבין גם איך המרוקאים קוראים, וגם איך הגרמנים קוראים, נו, קוראים את אותו טקסט. עם מנגינות אחרות, אבל אותו טקסט. עם אותה הבנה, אותה פרשת שבוע, בכל שבוע. אפשר להבין את העוצמה של הדבר הזה? זה בדיוק מה שניסינו קצת להבין כאן, בעניין של המדבר. למה במדבר? כי אתה לא מקושר לדבר שהוא זה שאוגד את הזהות הלאומית שלך כמו אצל אומות העולם. כי אם זה מה שהיה עוגד אותנו, ולא התורה, אז היינו מתפרקים. כל מה ששמר עלינו לאורך ההיסטוריה, זה הקשר שלנו לתורה. מי שאגב, ויתר על הקשר הזה עם התורה, נעלם. התבולל ונעלם, והוא לא חלק מהעם היהודי. יש כנראה המונים כאלה. אצל הגויים, שהם גויים לכל דבר, אבל ההורים של ההורים של ההורים של ההורים שלהם היו יהודים שנטשו. ואם הם נטשו, הם פשוט נעלמו. הזהות היהודית, כמו שאומר רבנו סעדיה גאון, הזהות היהודית שלנו, אין אומתנו אומה אלא בתורתה. אלא בתורתה. ולכן התורה ניתנה, כמו שראינו פה עכשיו בדבריו של הרש"ר הירש והדברים שהבהרנו קודם לכן, ניתנה במדבר. היא ניתנה במקום שהוא שום מקום. כי היא צריכה להיות בכל מקום, לכן היא צריכה להינתן בשום מקום. הדרך לזכות לתורה זה להיות שום מקום, זה להיות שום אגו. התבטלות כלפי האמת, וזה מה שעושה אותנו לעם. רק מי שאחז בתורה נשאר בתוך עם ישראל. עכשיו, זה לא דבר שהוא נכון לפעם, זה כלל היסטורי. ולצערנו אנחנו רואים היום, כבר במשך כמעט 250 שנה, יהודים שוויתרו על התורה. ורבים מהם פשוט התבוללו, אני מדבר עד לפני 240 שנה, ההשכלה, ההתבוללות. ההשכלה הובילה להתבוללות רבתי. אבל גם אחריה אנחנו רואים היום ברחבי העולם, בארצות הברית למשל, המוני יהודים שהם הדור האחרון של היהודים. כל היהודים שוויתרו על שמירת התורה והמצוות נעלמים לנו. יום אחרי יום, שבוע אחרי שבוע, שנה אחרי שנה. הזכרתי את המספרים המחרידים האלה בכמה שיעורים בעבר. אחרי מלחמת העולם השנייה ב-1945, אחרי המלחמה, נמנו בארצות הברית 6 מיליון יהודים. 80 שנה ויותר אחרי מלחמת העולם השנייה, יש בארצות הברית 6 מיליון יהודים. מה זה אומר? זה אומר שבמשך 80 שנה נעלמו לנו המוני יהודים. ומי נעלם? מי שעזב את היהדות, מי שעזב את התורה, התבולל. בארצות הברית של היום יש לנו 6 מיליון יהודים, מתוכם 5 מיליון הם מתבוללים או בדרך להתבוללות. כאלה שאין להם מושג שהם יהודים, כאלה שלא מעניין אותם שהם יהודים, וכאלה שאפילו שונאים את זה שהם יהודים. רק וזה כולל, זה כולל כמובן את אלה שבכלל אתאיסטים, מה שהם קוראים לעצמם אתאיסטים, כלומר לא מקבלים שום דבר דתי, ולכן הם כאילו יהודים מבחינת המוצא שלהם, אבל למעשה הם גויים גמורים.
מתנהגים כגויים גורים, אבל גם הרפורמים והקונסרבטיבים. מי שמבטר על התורה, זה לא מי שמבטר על התורה, מי שמבטר על חלק מהתורה אפילו. אז ברגע שמבטרים על התורה שבעל פה ועל... פשוט מתבוללים. עובדתית, אין שלושה דורות רפורמים. אין דבר כזה רפורמי, בין רפורמי, בין רפורמי. אין. כל הקהילה הרפורמית העצומה פה בארצות הברית, שמחזיקה את הכסף, את הכוח ואת השלטון, מבחינת ההשפעה על הממשל וכו', בתי הכנסת שלהם ריקים. בראש השנה, יום הכיפורים, מגיעים איזה 70 זקנים, מגיל 60, 70, 80 ומעלה, זהו. הם צעירים. הם הולכים ונעלמים. וזה הרפורמים שעוד איכשהו משייכים את עצמם, איכשהו למשהו דתי מעוות, אבל משהו דתי, שלא לדבר על הרבים אחרים שהם בכלל מנותקים לגמרי. רק התורה שומרת עלינו. יש פה עובדה היסטורית מדהימה, ובגלל זה יש את הנס המדהים הזה שנקרא עם ישראל חי. הוא חי בזכות מה? בגלל מה? במשך אלפי שנה, כמעט 2,000 שנה, לא היה לנו מקום שלנו, לא היינו בארץ ישראל. ושרדנו. למרות הרדיפות, ולמרות האנטישמיות, ולמרות כל התנאים הקשים, שרדנו. אבל מי שרד? מי שהיה מחובר לתורה. מי שלא היה מחובר לתורה מבחינה זו שהוא לא למד תורה וקיים את מצוות התורה, שמירת שבת, אכילת כשר וכו', מהר מאוד התבולל בין הגויים. אז זו נקודה שאנחנו צריכים לקחת אותה בחשבון בתוך הנושא שרצינו לבאר היום, וזה למה התורה ניתנה במדבר. אז יש לזה הרבה סיבות. הסיבה הבסיסית היא מה שאמר המהר"ל בהתחלה, התורה היא דבר עליון, היא דבר נשגב, היא דבר רוחני, הוא לא יכול להינתן במקום שיש בו, השדה של הגשמיות. המגרש הביתי של הגשמיות, הוא לא יכול. לכן התורה ניתנה במדבר, לכן כל עילויה של עם ישראל, דהיינו כהונה ולוויה ומתן התורה והמשכן והשכינה והבאר והמן, כל הדברים האלה שהם לא דברים טבעיים, אין להם מקום במציאות הטבע. ולכן צריך להרחיק מן הטבע. אז הייתה יציאה ממצרים, אבל התורה ניתנה במקום שאין לו בעל הבית פיזי, שאין בו, לא שולטים בו חוקים פיזיקליים. זה המהר"ל, שביאר את העניין של למה התורה ניתנה במדבר. אבל אחרי זה ראינו גם את הגמרא, את המדרשים, וממדבר מתנה זה אומר שגם אתה כאינדיבידואל, אם אתה רוצה לקבל תורה, אתה צריך להיות מדבר, צריך להתבטל כלפי, כי אחרת אתה לא יכול להיות מקבל. אם אתה מקבל, אז אתה מתבטל, לכן אתה מוכן לקבל. אם אתה לא מתבטל, ויש לך את האגו ואת ה... אני רוצה, אוקיי, בערבון מוגבל, אני רוצה להישאר באזור הנוחות שלי, וגם, אין וגם. אתה רוצה להישאר באזור הנוחות שלך, אין תורה. תורה זה הדבר שכדי לקבל אותו, אתה צריך להתבטל ולבטל את כל הרעיונות שיש לך. את כל תפיסות העולם שיש לך, וזה מה שקרה שם. זה הדבר המדהים של נעשה ונשמע. הנעשה ונשמע של עם ישראל זה מתוך תובנה. הרי עם ישראל הוא עם חכם ונבון, נכון? אז איך נעשה ונשמע? זה נשמע לכאורה לא רציונלי. מה זה נעשה ונשמע? נשמע, ואז נעשה. לא. נשמע, אם נשמע ואז נעשה, פירושו של דבר, תן לי רגע לשמוע מה יש לך להגיד, תן לי לחוות את דעתי, לראות אם זה מתאים לי או לא, ואז אני מקבל. זאת לא התבטלות, אני נשאר עם כל האגו שלי, ואני הפוסק האחרון לקבוע האם מתאים לי לקבל את התורה או לא. התורה יותר גדולה מאיתנו ומההיגיון שלנו ומכל העולם כולו ומכל המציאות כולה. ומה שהיה במעמד הר סיני זה שבני ישראל הבינו שכל מה שהם חשבו לפני מתן תורה זה הבל וריק. ולכן הם אמרו נעשה ונשמע. נעשה ונשמע. קודם כל אנחנו מוכנים לעשייה. עכשיו, כדי לעשות, אנחנו צריכים לדעת מה לעשות. בסדר, תגיד לנו, אבל אנחנו חותמים על בלנק, כן? שכל מה שתגיד לנו זה מה שנעשה. זאת אומרת, שכל מה שעשינו עד היום, וכל המחשבות שהיו לנו, פשוט אנחנו
נפרדים מזה. וזה המשמעות של קבלת התורה. זה המשמעות של המדבר. האדם מקבל התורה, עם ישראל מקבלי התורה, עשו את עצמם כמדבר. כי אם לא, אתה לא יכול לקבל. ועשינו את זה לא מתוך תמימות ולא מתוך חוסר אחריות, הפוך, מתוך הבנה, אחרי שראינו 10 מכות מצרים, אחרי שראינו קריעת ים סוף, אחרי שראינו מן יורד מן השמיים, הבנו שהשם הוא אלוקים. ואם הוא מציע לנו לתת לנו הנחיות חיים, יש משהו אחר להגיד חוץ מנעשה ונשמע? לא. זהו, זה המשמעות של הנעשה ונשמע, וזה בעצם מה שקרה בחג השבועות. ואני ניצלתי את העובדה של הצירוף, של היכולת לצרף את פרשת במדבר, והסברת הרעיון, הקונספט שנקרא מדבר, למה שהמדרש אומר, שהתורה ניתנה במדבר דווקא, עם כל הדברים שלמדנו בשיעור הזה. אז זה השיעור שלנו להיום. תודה רבה לכם על ההקשבה. אני שמח שאתם איתנו כאן, מי שנמצא כאן בזום. אבל הדברים גם יעלו ליוטיוב, ובעזרת השם אפשר יהיה לראות אותם גם על האתר, ותפיצו אותם, תפיצו את הדברים, כי אנשים פשוט לא ממש מבינים מה המשמעות של חג השבועות, מה גם, שנתנו כל מיני פרשנויות זרות למה עניינו של חג השבועות, ויקרו ממנו את עניין מתן תורה כדבר מרכזי, לפחות בתרבות הלא דתית. ולכן חשוב להבין נכון מה זה אומר, ואיך אפשר לזכות לתורה. שיהיה לכולנו שבת שלום וחג שמח.